משהו שמאוד חשוב, מהפגישה שעברה רציתי להסביר לך, ועכשיו אני אסביר זה. לוח חזון. יודעת מה זה לוח חזון? לא. ראית את הסוד? זה כשמציירים על הנייר, מה רוצים? בדיוק. קראתי על זה, כמה פעמים ניגשתי לעשות, ואוקיי, אז תסבירי לקחת, אני אוהבת קודם כל ככה, וזה שיעורי בית, בסדר? לשבת ולכתוב לך כל מה שאת רוצה שיהיה. לא לשכוח שום תחום. כסף, ילדים, אהבה. עכשיו, כל דבר כזה אפשר לצייר. אני פשוט מורידה תמונות מהאינטרנט. נגיד, את רוצה פעם בחודש צימר, לנסוע לצימר, את הולכת, לוקחת, מורידה תמונות, התמונה הכי יפה שאת מוצאת של צימר, שמה. כן? את רוצה לעשות, לא יודעת מה, 1,000,000 שקל בשנה? תעשי, תכתבי, הרווחתי 1,000,000, השנה הרווחתי 1,000,000 שקל, כן? או תקחי אפילו את הדף של הדוח מס הכנסה, ובהכנסות תכתבי 1,000,000. כן? אז זה צריך להיות כבר כאילו זה נעשה. את רואה מול העיניים שלך. אני נסעת פעם בחודש לצימר, אני הרווחתי ככה. את יכולה לכתוב לך את זה, כן? לכתוב, זה דווקא לא טוב לכתוב את זה בלשון הווה, כן? מה שהעיקר, ולכן זה לוח, כן? כי זה שזה כתוב זה נהדר, אבל זה שיש תמונות זה ממחיש, כן? אז אם את רוצה צימר, צימר. אם את רוצה 1,000,000 שקל, 1,000,000 שקל, 1,000,000 דולר, 1,000,000 דולר. קראתי שאנשים ממקמים את זה בצורה מסוימת, זה משנה? עזבי. איך? את כבר תרגישי מה טוב לך, איך טוב לך למקם את זה. אוקיי. עכשיו עוד משהו, נגיד, את רצית בית יותר גדול. תתלי תמונה של הבית שאת רוצה. יש לי תוכנית של הדירה שלה, אני רוצה לעבור. עם תמונות של האזור שבו אני רוצה לגור. אז הם מביאים בסרט הסוד סיפור מדהים של מישהו שאמר שהוא יש לו לוחות חזון עוד משהו זה למסגר אותם, זה גם מאוד חשוב. על כל פנים, האיש הזה אמר, יש לו לוחות חזון, והוא עושה כל פעם מחדש, הם עברו דירה. ראיתי שהוא פתאום מצא את הבית שהוא הדביק פעם, שזה בדיוק הבית שאליו הוא עבר. הוא היה בשוק, הוא כבר שכח. אמר, אני קניתי את הבית שאני שמתי. מה ההסתברות שזה יקרה? אבל זה בדיוק הקטע. נכון? כן. זה בדיוק הקטע. רגע, למסגר אותו ומה, זה צריך להיות... עכשיו, צריכים לראות את זה? לא. הרעיון הוא, זה גם כן תהליך שעושים. בהתחלה אנחנו תמיד נורא מתביישים במה שאנחנו רוצים. כולם יראו, כולם ידעו מה אני רוצה, כולם ידעו שאני מדבר יותר גדול, אוי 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 אוי. כי רק אני ככה, נכון? לזה שם כלום, אבל אני לא יודעת. 1,000,000 דולר, וואי וואי וואי, כולם יגידו שאני גרידי, כן? אז זה גם תהליך של ממתי, בהתחלה אנחנו מחביאים את זה בתוך הדלת הפנימית של הארון, שזה אופציה אחת, ולאט לאט אנחנו שמים את זה, כן? אני אפילו זוכרת שלקחתי כמה פעמים אנשים והראיתי להם, הנה תראו, זה מה אני רוצה. הנה, אתם רואים, יש לי ככה וככה וככה. תגידי, איפה בארון? מה, בארון קדימה? לא, חס וחלילה. עכשיו, רגע, הרעיון הוא שזה יהיה לך. יהיה לך איזשהו, אני יודעת, זה משהו כמו רבע בריסטול או ככה, כן? רבע בריסטול זה מה זה? זה דף מצבסת? לא, מה פתאום? זוכרת הבריסטול? בטח. תקחי כמה, בטח יותר גדול. משהו בגודל של תמונה גדולה. אני יודעת שזה יהיה משהו כמו נגיד 80x40, בסדר? משהו כזה. אוקיי. fair enough. ושימי שם את כל התמונות של כל מה שאת רוצה. כן, אני למשל שמתי באמצע תמונה של מגנט. את הדברים האלה אני מושכת אליי. רק שנייה. כן, או למעלה למשל, אני שמה, יש את האנשים שהם תמונות, אנשים שמהווים לנו השראה. מישהו שהצליח, כל מי שנותן לך השראה, כן? אנשים שתומכים בך לאורך הדרך.
לשים את התמונות, לא סתם, כן? אם את אומרת, אני רוצה שהמלאך הזה ישמור עליי, שימי את התמונה שלו. זה כמו מה אנחנו שמים על הדסקטופ. נכון? כל הדברים האלה מאוד מאוד חשוב. עוזר לדעתי. זאת אומרת שזו תמונה שאני מסתכלת עליה ווואי, נהיה לי טוב. כן, אני רואה דברים שאני אוהבת, אני רואה דברים שאני רוצה. זה וואו. אבל 80,000 זה ענק, איפה אני אשים את זה? רגע, עכשיו קודם כל שיהיה לך, ושעדיף למסגר. עכשיו, איפה תתלי? לדעתי מעל השולחן עבודה זה מקום נהדר. כן? זה לא כל כך חשוב איפה, תתלי בשירותים, כאילו בדלת של השירותים, כן? זה לא משנה, שבמקום כזה יהיה פשוט סיפי. אם את במקום הזה מבלה רבע שעה כל בוקר, אז זה טוב שברבע שעה על הבוקר, זה מה שתראי מול העיניים שלך. את יכולה לשים על התקרה מעל המיטה. את יכולה לשים, זה מאוד לא משנה איפה. העיקר שזה יהיה מקום שהוא אומר לנו משהו ושזה יהיה לנו זמין תמיד. שיהיה לנו לוח של מה אני רוצה מהחיים שלי, עם תמונות. כן? אוקיי, כן. אני רוצה בית שם, תסעי לסביון, תצטלמו עם הילדים, הנה אנחנו בבית שלנו, כזה, כן? תורידי מהאינטרנט תמונות של חופשה בקריבים. זה לא, את הרולס רויס הכי מפואר שבנו אי פעם. זה ממש לא משנה. מה שאת רוצה שיהיה שם. זה לאן אני הולכת, זה הלוח חזון. זה מאוד מאוד חשוב לעשות. בסדר? למסגר, לתלות. זה אחלה שיעורי בית, לא צריך יותר, זה גם ככה המון. טוב, נראה. את גם לא חייבת לגמור עכשיו, גם לעדכן אותו כל הזמן, כן? הרעיון הוא לא רק אני עשיתי משהו כזה, אלא אני רוצה גם לעדכן אותו כל הזמן. להדביק לשם תמונות חדשות? בטח. הרי אם את תסתכלי איפה שאת היום, זה בדיוק איפה שרצית להיות לפני 10 שנים, נכון? וואי, אני לא זוכרת מה היה לפני 10 שנים. תתביישי לך. את רצית בן זוג? לא חשבת שאף פעם כל כך... זה בדיוק נכון. רצית 2 ילדים? לא חלמתי על 2, אני מספיק אחד. נכון, רצית עסק משלך, רצית כל הדברים. נכון. נכון, כשאנחנו התחלנו פעם לעבוד, תראי איפה היית ואיפה היום. כן? אז את רוצה עכשיו לתכנן את 10 שנים הבאות. את יכולה לתכנן לשים דברים שלעוד 30 שנה, כן? ואת יכולה לשים דברים שהם לעוד שבועיים, זה לא משנה. וכל הזמן לעדכן בטח.